אתם איתנו באצטדיון המושבה, מכבי פתח תקווה מול בני יהודה. רואים, אתה יודע, דשא, משהו באמת לא רגיל. בוא נראה את קניו! איזה גול! איזה שער ענק של גידי קניו! זה מגיע לו, זה מגיע למכבי פתח תקווה, נותנים לו לבעוט והוא יודע, ראינו שהוא יודע מול הפועל תל אביב ומול ביתר. הרביעי של קניו, ומכבי פתח תקווה צועדת ביתרון של 1-0. ארבעה מחכים ברחבה, דור אלו עכשיו, הנה עוד כדור, והנה ה-2-0 של מכבי פתח תקווה, וזהו רומן הרומני, מעניש את ההגנה החלשה והנאיבית של אריק בנאדו במתפרצת, כמו שכתוב ב... אתה יודע, בספר. סגנון המשחק של בני יהודה. מלמד לתוך הרחבה. אדמוביץ' ורומן מפציץ את ה-3-0 של מכבי פתח תקווה, השני שלו. וזה מגיע 4 דקות אחרי פתיחת המחצית. אני לא יודע, מי המנהיג של בני יהודה? אתה יכול להגיד לי? בכל קבוצה, בכל מועדון, אתה יודע שיש שחקן מרכזי. בוא נראה את תורג'מן שיה, מסתדר לעצמו את המצב, עכשיו מכניס את זה לרחבה, מקבל בחזרה, והנה שער יפה מאוד של בני יהודה, שער של תורג'מן, וזה מגיע בדקה ה-73, יופי של פעולה בין תורג'מן לאלמוג בוזגלו. אסור. יש משחק? מונרוי מנסה להגיע, יש שם את קליבת שרץ לבד, אין נבדל, הנה 3 שחקנים, רוטמן מוביל התקפה, הנה כדור הרוחב, והחגיגה של מכבי פתח תקווה מגיעה לסיעה עם השער של קליבאן. 4-1 מול בני יהודה. זהו זה, שריקת הסיום במושבה. מכבי פתח תקווה מביסה 4-1 את בני יהודה. ואם דיברנו על לחץ בתחילת המשחק, אז הלחץ הזה כבר הולך וגדל לממדים עצומים אחרי התוצאה הזאת.